תודה שבאתם רבים כל כך, ואתם יודעים הרי שהדברים האלה מוקלטים וגם יועברו לשליחים בחוץ לארץ. הזהירות. כן, זהירות. אני לצערי לא זכיתי לפרס נובל ולדעתי גם לא אזכה, אני רק חתן פרס סוקולוב, ואני מאוד מתרגש מההזדמנות, אני חושב שמעולם לא שוחחתי עם חתן פרס נובל. אז אני לא חושב שיש כאן מישהו שאי פעם נפגש עם חתן פרס נובל. אתם יודעים שיש לנו כבר שמונה. שלושה שאולי לא מגיע להם פוליטיקאים, וחמישה אנשי מדע. אחד בתחום הפיזיקה, דוד גרוס, שפרופסור אומן אומר לי שהוא אומנם ישראלי, אבל לשעבר, זאת אומרת, 30 שנה בארצות הברית. נכון, לא, גרוס? לא, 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 לא. דוד גרוס הוא נדמה לי, הוא למד שנה אחת או שנתיים באוניברסיטה העברית. זה הופך אותו ישר לישראל. הוא יהודי יקר מאוד, אבל מה שחשוב הוא שהוא יהודי, ישראלי זה לא כל כך. לא, כי יהודים, אתם יודעים שיהודים יש כמה, 30% מפרסי נובל הם יהודים, 20% מפרסי נובל הם יהודים. אנחנו מתעניינים דווקא בישראלים, אלה שפחות או יותר עונים להגדרה המסובכת הזאת. אני רוצה קצת לעבור איתך על תחנות החיים, כי הזכרתי שיש לך דוקטורט מ-MIT, ב-56 עלית לארץ, אחר כך אנחנו יודעים שאתה בעיקר עסקת במתמטיקה, באופן מוזר אתה קיבלת פרס נובל לכלכלה, אתם יודעים שאין פרס נובל למתמטיקה, יש מדליה, איך זה נקרא? מדליה ש... פילץ. נכון, פילץ, שזה בעצם מקביל לפרס נובל למתמטיקה, ומשום מה קיבלת פרס נובל לכלכלה, אף על פי שראיתי באיזה מקום שאתה אמרת שאתה לא מבין שום דבר בכלכלה. נכון, ביום שקיבלתי פרס נובל, כן, אז היה, ביום שהודיעו על כך, אז היה מסיבת עיתונאים, ושעה וחצי אחרי ההודעה, שעתיים, משהו כזה, ובסדר, שאלו שאלות, אחד העיתונאים שאל, למה המדיניות הכלכלית של ישראל היא על הפנים, כן, ואולי אפילו אמרו במפורש נתניהו, כן, אז אני לא חשבתי הרבה, כן, ואמרתי, אני לא מבין הרבה בכלכלה, אבל החברים שלי שכן מבינים בכלכלה, אומרים לי שדווקא המדיניות של נתניהו היא מצוינת, כן, אוקיי. אז כשאמרתי, אני לא מבין בכלכלה, לא נתנו לי לגמור את המשפט, פרצו בצחוק. אבל איך זה יכול להיות שאדם זוכה בפרס נובל לכלכלה בלי להבין בכלכלה? אני מאמין לך כשאתה אומר שאתה לא מבין בכלכלה, כי אף אחד לא מבין בכלכלה. אבל איך תורת המשחקים, הרי מדובר על תורת המשחקים, ואנחנו לא יודעים מה זה, אף אחד פה לא יודע מה זה. אני לא יודע למה, אני מנסה כבר שנתיים להסביר. כל אחד שואל אותי מה זה תורת המשחקים. אז יש לך תשובה בוודאי. ואני מסביר שוב ושוב. לא, אל תסביר, תגיד לנו במשפט אחד מה זה. כן, במשפט אחד, כן. אתה יודע, על משפט אחד היה חושצ'ב פעם נשאל, כן. ניקיטה חושצ'ב. ניקיטה חושצ'ב, כן, פעם נשאל. אתה יכול להגיד לנו במילה אחת, מה, איך המצב, כן. אז הוא אמר, טוב. אז שאלו אותו, לא ממש התכוונו למילה אחת, אתה יכול גם שני מילים. אז הוא אמר, לא טוב. אתה ממשפחה יהודית מגרמניה, אתה נולדת בפרנקפורט ב-1930. האם זאת הייתה משפחה חרדית? האם זאת הייתה משפחה מסורתית, ליברלית בנוסח הגרמני? האם זאת הייתה משפחה ציונית? טוב, אני חושב שאפשר להגדיר אותה כחרדית, כן? חרדית גרמנית, כן? אז יש חרדי מסוגים שונים, זו הייתה משפחה חרדית גרמנית. זה אומר למשל שלבשנו כיפות שחורות. יהודי בבית וגרמני בחוץ?
כן, אפשר להגיד ככה, כן, אבל לא רק בבית, כן, גם בחוץ, אבל אבא שלי, כמו הרבה אנשי עסקים גרמניים, וגם כן אפילו רבנים גרמניים, כן, בעבודה לא כיסה את הראש, כן? זאת הייתה כיסה. בעבודה לא כיסה את הראש. הוא היה בעל הבית בעבודה שלו, כן? זאת אומרת, הוא היה, הוא החזיק את כל המניות, או את חצי המניות, היה לו שותף. אז זאת אומרת, הוא היה מה? באיזה תחום? הוא היה סוחר בדים סיטונאי, כן. וחברה מאוד ידועה, בעלת שם בפרנקפורט, אומן ונטראפ, כן, אומן זה היה הוא, וראפ זה היה השותף השני. ובעבודה, אפילו כשישב בלשכה שלו, בחדר שלו, ואמר, הוא לא כיסה את הראש, כן? אבל כשאכל, הביאו לו סנדוויץ' או משהו כזה, אז הוא שם כיפה, בירך, אכל את הסנדוויץ' והוריד את הכיפה, כן? היום זה נשמע מוזר, אתה מגדיר את זה חרדי, והיום היינו אומרים שזה אולי מהזרם הקונסרבטיבי, נכון? לא, לא, לא. פחות או יותר. אז הוא היה חבר של האוסטריץ גמיינדה בפרנקפורט, זאת אומרת, הפלג החרדי, אלה שהיו מצאצאים הרוחניים של הרב הירש, כן? שהם עזבו את הפלג העיקרי של הקהילה האורתודוקסית בפרנקפורט, מפני שזה לא היה לרוחם, בגלל שזה לא היה מספיק. הוא היה מבחינה, אם הוא היה ציוני, הוא היה... הוא לא היה ציוני. מה גרם? בגיל 26, אתה בוודאי החלטה גם לה בלבך לפני... מבצע קדש, כי אם הגעת באמצע המבצע, אז לא קיבלת את ההחלטה שלושה ימים קודם. נכון. מה הביא אותך לציונות בארצות הברית? אתה עושה קריירה יוצאת מן הכלל בארצות הברית, אתה לא רק תלמיד חכם, ישיבה, אלא MIT, דוקטורט במתמטיקה, וקורה משהו, קורה כן, משהו כן. בשנים האלה. קורה משהו בשנים. מה קורה? זה השואה שגרמה לזה? אני חושב שעד כמה שאני זוכר, מה שהביא לזה הוא המאבק אחרי המלחמה, אחרי מלחמת העולם השנייה, המאבק למדינה. זאת אומרת, בין השנים 45 ל-48, המאבק על המדינה זה תפס אותנו. כן, זה תפס את כל המשפחה, לא רק אותי. גם את אבא ואמא וזהו, עשינו תפנית, כן? עשינו תפנית מהאנטי-ציונות לציונות, כן? תפנית אידיאולוגית או תפנית... תפנית אידיאולוגית. אידיאולוגית, משום שלפעמים יש אנשים בארצות הברית, למשל, בן הכט באותה תקופה, שהתפיסה שלהם הייתה יותר הרפתקנית, יותר להשתתף באיזה סיפור מופלא של תקומת ישראל, המאבק, הגנרל מרקוס, כל הדברים, אנשים שבאו מארצות הברית והשתתפו במאבק הזה, לפעמים בתנועות כמו האצ"ל, היו גם כן. כאלה שהשתתפו. עכשיו, זה לא זה, נראה, מבחינתכם זה היה עניין אידיאולוגי, לא רק הרפתקה. אתה יודע מה? אני לא יודע, כן. יכול, זאת אומרת, אני לא עושה הבדל כל כך חד בין הדברים האלה. יכול, אני חושב שהמאבק הזה כיהודים, זאת אומרת, איך אומרים, העולים כשעלו, הסתערו על הארץ והבריטים, כל הדברים האלה עשו רושם. מאוד עמוק, וזה גם היה תפנית אידיאולוגית, אבל אני חושב שהדברים מעורבים. אני לא חושב שבכלל אי אפשר להבדיל ביניהם, לא לגבי אף אחד. לא, יש... אתה עושה הבדל חד, אבל זה לא... לא, לא, אני מסכים איתך שזה קשה לעשות את ההבחנה, אבל יש כאלה ויש כאלה, ואני אדגיד לך מה ההבדל. אלה שראו בזה הרפתקה, באו וחזרו. זה נכון. ואלה שהגישה שלהם הייתה גישה אידיאולוגית, עלו לארץ. כן, ואני רוצה להגיד לך מה ההבדל, כן? אם זה, ההבדל הוא ביסוד, כן? בתשתית.
התשתית היא בכל אופן שאומרים שלושה פעמים ביום בירושלים יחה ברחמים תשוב. כן. וזה בכל אופן זה משפיע, זה. אז כשבא כשבאה ההזדמנות, אז זה, וכשבא החלק, אפשר לקרוא לזה הרפתקני, כמו שאתה אומר, הדרמטי הזה, אז זה מתחלחל לתוך ירושלים, איכה ורחמים תשוב, כן? וזה הכל הופך למקשה אחת.